המדד, תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת. בחצי השעה הקרובה נדבר על העצמאים שחוזרים לרחובות במחאה על נזקי הסגר השני. הגירעון משתולל והופך לאיום אמיתי על היציבות הכלכלית ועל דירוג האשראי של ישראל. אנחנו ננסה לברר איך מצמצמים את האיום ומכילים את הנזק. החינוך לגיל הרך חזר לפעול השבוע, כמה זמן זה יימשך הפעם? והאם אפשר לדבר בכלל על החזרת המשק לפעילות לפני פתרון אמיתי במעונות ובגנים? וגם בית המשפט העליון עושה סוף לחגיגה בחצרות הרבנים וקובע שרבנים ומקובלים ישלמו מס על תרומות. המדד בערוץ כנסת, הנה אנחנו מתחילים. המדד, מי זוכר בכלל שעד לא מזמן דאגנו שממשלת ישראל לא עומדת ביעדי הגירעון, ומי שאולי אפילו משחק קצת עם הנתונים ומבשל אותם, ככה כדי ששר האוצר ייראה טוב יותר. 9 חודשים בתוך משבר הקורונה, ונתוני הגירעון של ישראל עומדים על כ-123 מיליארד שקלים, וזאת למרות שעדיין ממשלת ישראל הוציאה רק כמחצית מהסכום שתכננה לתוכניות להתמודדות עם משבר הקורונה עד סוף השנה. בעניין הזה אנחנו מצרפים אלינו לשידור את פרופסור עומר מואב. שלום פרופסור. שלום שלום. פרופסור, זה נראה, זה באמת נראה רע מאוד. אתה יודע, אנחנו דיברנו לא מעט, אני ואתה וגם במקומות אחרים, על הגירעון של מדינת ישראל. דאגנו, אתה יודע, מהפקרות זו אחרת של שר האוצר הקודם משה כחלון. מי ידע בכלל שזה הכל משחק ילדים לעומת מה שאנחנו רואים עכשיו? כן, אז קודם כל באמת כדאי, זה טוב לחזור לאותה נקודה של טרום משבר, ובאמת אחד הלקחים המאוד חשובים, משהו שאנחנו טענו כל הזמן, הרבה לפני המשבר, מי עלה בדעתו שיהיה לנו כזה משבר של הקורונה, אבל משך תקופה ארוכה, אני ורבים אחרים אמרנו, תראו, הכלכלה מאופיינת במחזורי עסקים, ו... בדרך כלל אחרי תקופה של צמיחה כלכלית כן יש משבר, ולכן חייבים בזמן של צמיחה כלכלית, של תעסוקה כמעט מלאה, להיות בגירעון מאוד מאוד נמוך, כדי להקטין את החוב, כדי להיות מוכנים למשבר, שבסופו של דבר תמיד מגיע כזה או אחר. ודאי לא העליתי בדעתי משבר בעוצמה כזאת, וישראל נכנסה למשבר במצב לא טוב מבחינה זו שכבר היינו עם גירעון מבני. עכשיו, בזמן משבר זה בסדר להגדיל את הגירעון, חייבים להגדיל גירעון, אבל צריך לעשות את זה בצורה אחראית, נשלטת, נבונה, עם חשיבה קדימה, חייבים תקציב. ואולי באמת ההפקרות הכי גדולה כרגע זה שמשיקולים פוליטיים מאוד צרים, אנחנו בלי תקציב. אתה יודע, פרופסור מואב, כל פעם שהיינו מדברים על הגירעון, היו אומרים לנו, רגע, נתוני המקרו, יחס חוב תוצר הוא טוב, והאבטלה היא נמוכה מאוד והיא חיכוכית. ומה בעצם אתם, למה אתם בעצם הורסים פה את החגיגה? תנו קצת לצ'פר את האזרחים. אז עכשיו אנחנו כבר עם יחס חוב תוצר אחר, והאבטלה היא כבר סיפור של ממש, וכאמור, אין תקציב, וגם אין הנהגה כלכלית, מפני שהפקידות החשובה, המשמעותית של משרד האוצר, בורחת כל עוד נפשה בה באמת, ואנחנו ממש מתקשים לזהות פה איזה נקודת אור, כזו שתמנע מחברות דירוג האשראי להוריד את דירוג האשראי של ישראל בקרוב. כן, תראה, אני פחות מוטרד מדירוג האשראי. בסך הכל, בסדר, אז יורידו את דירוג האשראי, זה לא הבעיה האמיתית. הבעיה האמיתית זה מה עומד מאחורי הסיבות שלכן רוצים להוריד את דירוג האשראי. כן? ובהיעדר תקציב, ובתחזית קדימה שלא ברור מתי המשבר הזה ייגמר. אני שמעתי את נתניהו אומר שתוך חודש, חודשיים יהיה פתרון לקורונה, אז זה סתם אמירה, זה קשקוש, אין מאחורי זה כלום. אנחנו יודעים שבכלל לא ברור מתי יהיה חיסון או תרופה, והמשבר הזה הבריאותי יכול עוד להימשך הרבה זמן, ופה אני חושב שהנקודה הנורא חשובה היא, באמת להבין, שאולי באמת המשבר הבריאותי ייגמר בקרוב, תוך חודש, חודשיים, אולי, אני בספק רב, אבל צריך לקחת בחשבון, הנהגה אחראית חייבת לקחת בחשבון את העובדה, שייתכן שהמשבר הזה איתנו לעוד תקופה מאוד ארוכה,
ואי אפשר, זה חוסר אחריות מוחלט לנהוג בפזרנות, ליצור חוב ענק, שאנחנו לא יודעים כמה זמן המשבר הזה יימשך, ואז להגיע לשוקת שבורה. כמובן, אני לא טוען שהממשלה לא צריכה להוציא ולסייע, ואדרבה, בהחלט צריכה, למי שנפגע מהמשבר, וחייב סיוע, צריך לעזור. אבל כל הפזרנות הזאת, הפופוליסטית, של לתת מענקים לכולם, פשוט מזיק ומיותר ומזיק, באמת מזיק. כן. בסופו של דבר, גירעון עמוק תורם למשבר, הוא לא דרך להינצל ממשבר. פרופסור מואב, וגם... אתה מצטרף לשידור שלנו פה בערוץ כנסת, אתה מצטרף אלינו מבריטניה, ואחד הדברים שאומרים יועצי ראש הממשלה וגם אנשי האוצר, הם אומרים, תראו, בכל העולם הממשלות מוציאות הרבה יותר, אין דרך אחרת להתמודד עם זה, זה ברור לחלוטין שזאת נגזרת של משבר בריאותי, כלכלי, חברתי של פעם ב-100 שנה. השאלה אם יש מקומות אחרים בעולם, אירופה, מדינות אחרות, שרואים התנהלות שהיא התנהלות מדויקת יותר, כזו שאפשר ללמוד ממנה. כן, אז כמה הערות לגבי זה? ראשית, יש באמת את השאלה עד כמה הממשלה נדיבה או קמצנית. בוא, אני רוצה להגיד שהשימוש במינוח נדיבה או קמצנית הוא שימוש באמת מתאה. אין דבר כזה ממשלה נדיבה או קמצנית. כי תראה, זה כמו, אם אני אגיד לך, תן עכשיו שקל למי שיושב לידך, אז האם אני קמצן? כי אמרתי לך רק לתת שקל. הממשלה לא נותנת כסף שלה. אם נתניהו שופך עלינו עטבות, האם הוא נדיב? לא, הוא לא נדיב, זה לא כסף שלו, זה כסף שאנחנו נשלם, אנחנו והילדים שלנו, אין לממשלה מקור כספי. אז ראשית כדאי לשים את הדיון בפרספקטיבה הנכונה. כל שקל שהממשלה נותנת במרכאות מתוך נדיבות, אנחנו והילדים שלנו נשלם בעתיד עם ריבית. זה דבר ראשון. דבר שני, נוצרה באמת איזה מין תחרות בפופוליזם, מין מרוץ לתחתית, מי מפזר יותר. אבל הכי חשוב, וזו הנקודה השלישית, איך לפזר את הכסף, למי לסייע ובאיזה צורה. ניקח דוגמה, הרעיון שפה הוביל נתניהו, של להבטיח מראש שנה של דמי אבטלה. כן, עד יוני 2021. כן, עד יוני 2021, ואנחנו רואים את זה מקולות מהשטח. מצד אחד אנחנו בשיעורי אבטלה אדירים, ומצד שני אנשים לא רוצים לעבוד. כי מקרים רבים, אדם שאיבד מקור פרנסה, נגיד בשכר של 10,000 או 15,000 שקל, מקבל היום דמי אבטלה של 7,000, ומציעים לו לעבוד בעבודה של 7,000 שקל, או 8,000, או 9,000, הוא פשוט מעדיף לא לעבוד, והוא עושה את הדבר הנכון. אז אפילו פה מדיניות פשוט באמת, הייתי אומר, הרסנית, פופוליסטית, שעומדים מאחורי האינטרסים לא, שהם לא טובת הכלכלה, והם לא טובת החברה. אז לא רק דוגמה אחת, ואנחנו רואים את זה לאורך כל הדרך, ולא במקרה נתניהו נמנע מלעשות תקציב. זה פשוט מצב שערורייתי, שבאמת מוזר מאוד, סליחה שאני מדבר טיפה על פוליטיקה, אבל כן, כחול לבן הצטרפו לקואליציה, כממשלת משבר שצריך לטפל בכלכלה ובבריאות. כן. וכרגע הממשלה הזאת כבר קיימת 5 חודשים, וברור, לא רק שאין תקציב ל-2020, ניחא, גם ל-2021 לא יהיה תקציב, כן? נתניהו מדבר על פברואר, ספק רב אם גם זה יקרה. אין לזה שום הצדקה מלבד הרצון לפזר בחוסר אחריות. פרופסור, והצדקה הפוליטית כמובן. פרופסור עומר מואב, המרכז הבינתחומי הרצליה, מכון אהרון ואוניברסיטת ווריק, אנחנו מודים לך מאוד, תודה עומר. תודה רבה. ישראל יוצאת לאט לאט מהסגר השני, ראש הממשלה כבר מכריז על הצלחה אדירה, מי שפחות מזדהים עם הכרזות הניצחון של נתניהו עם העצמאים ובעלי העסקים הקטנים שעוד לא התאוששו מהסגר הראשון ומתקשים עוד יותר להתמודד עם נזקי הסגר השני מחר בערב. הם יוצאים שוב למחאה ברחובות, אנחנו אומרים שלום לנשיא להב, עורך הדין רועי כהן, שלום אדוני.
שלום רועי, שלום לצופים. כמו שאתה רואה, אני כאן בהכנות לקראת ההפגנה שתהיה מחר בכיכר רבין. הפגנה שבעצם העצמאים חוזרים לכיכר, פוסקים על הכיכר, כדי להגיד די לגזירות. גזירות שיש בהן חוסר היגיון, כמו שאתה מבין, שברגעים אלה 54,000 חנויות רחוב סגורות, אין להם שום מענה, אם זה חנויות אופנה, אם זה חנויות נעליים, צעצועים, פלקטיבה, אם זה המטפחים, המאמנים, כדורגל, הנטורופטים, הרפואה המשלימה, עסקים שרואים כרגע, ובאתי בדרך וראיתי את חופי תל אביב מלאים באנשים, ראיתי את הסופרים מלאים באנשים, ראיתי באמת, כאילו העולם כמנהגו נוהג, ומי שמשלם את המחיר זה רק העצמאים והעסקים הקטנים. ועכשיו אני לא אומר לפתוח את המשק, אני אומר לאמץ את תוכנית הרמזור. קבעתם מישהו מקצועי שקוראים לו פרופסור רוני גמזו, מיניתם פרויקטור מקצועי, הוא בא ואמר באזורים ירוקים תאפשרו מסחר ותאפשרו את העסקים לחזור, באזורים אדומים תסגרו. אבל מה קורה פה? יש פה עונש קולקטיבי לכל העסקים בישראל, ואת זה אנחנו באים למגר מחר כאן בכיכר, ויחד עם עשרות אלפי אנשים שיגיעו לזלוק את הזעקה של החוסר היגיון. עורך הדין כהן, אתם במידה רבה רוצים לקבל חזרה את הרחובות. המחאה הראשונה שהייתה כנגד הממשלה בסוגיית הקורונה הייתה המחאה הכלכלית שלכם, ואז באו הדגלים השחורים וקצת גנבו לכם את המחאה. אתם מחר ממתגים את זה דגלים ירוקים. איך אתה מצליח לשמור את זה שזה לא יגלוש לפוליטיקה, ואולי אין ברירה וזה חייב לגלוש לפוליטיקה? קודם כל, דגל הירוק מסמן את הפרנסה. אנחנו באנו ואנחנו באמת לא עוסקים כאן בפוליטיקה, אלא באמת להציל את המגזר העסקי. אנחנו, המחאה מחר היא כל כולה כלכלית, בעצם לקרוא לממשלה להקים פרויקטור כלכלי, למנות פרויקטור כלכלי, לאמץ את תוכנית הרמזור. הפרויקטור הכלכלי באופן טבעי הוא לא שר האוצר ישראל כץ? אבל כנראה שצריך פרויקטור שקם בבוקר, או שומע את כל הארגונים, עושה שולחנות עגולים, מנהל בעצם שיח ודיאלוג, ועושה מול כל ה... בדיוק כמו ש... למה יש גם שר בריאות? אז למה צריך פרויקטור בריאותי? כי הבינו שצריך מישהו שהעבודה שלו ביום יום היא לתכלל את כולם, לגרום לכולם להיכנס לתוך מקום של שיח, לתוך מקום של דיאלוג. כרגע זה חסר מאוד. אני לא יודע איזה כמה אנשים עוד נשארו במשרד האוצר שאפשר עוד לדבר איתם, אבל אנחנו פה כאן באים לקרוא לממשלת ישראל, קחו אחריות. מדובר פה בעשרות אלפי משפחות שאין להם כרגע מענה, לא על המלאים שלהם, לא על ההלוואות שלהם. כרגע אנחנו מסתכלים על המתווה, ואנחנו רואים חזרה הדרגתית מאוד מאוד במהלך נובמבר ודצמבר, אולי כלקחים מהחזרה המהירה מדי של הסגר הראשון. מלבד הדרישה לחזור ולפעול, עורך הדין כהן, מה עוד אתם דורשים, אם זה מהשלטון המוניציפלי, אם זה מממשלת ישראל, אם זה מרשות המיסים? קודם כל, להסתיר אחת ולתמיד את הנושא של הפטור מארנונה. שלחו אותנו עכשיו לסוכנות העסקים קטנים עם מלא טופסולוגיה, מלא בירוקרטיה. צריך לעשות את זה קל ופשוט, כמו שהיה בסגר הקודם. פטור מארנונה לכל מי שנפגע יותר מ-25%. להסדיר את הנושא של אלה שבאמת נפגעו במאי, יוני, יולי, אוגוסט, בין 25% ל-40% יוכלו לקבל גם פיצוי. יש לנו את הסוגיה של הימי בידוד, ששוב פעם רוצים להפיל את זה על המעסיקים, על העסקים הקטנים. נראה לך הגיוני שבעת הזאת שהעסקים סגורים, הם יצטרכו גם לשלם את הימי בידוד של העובדים שלהם, אותם עסקים קטנים של 5 עובדים, שאם נכנס אליהם לקוח וכל העסק בעצם נכנס לבידוד, גם העסק שלו סגור וגם הוא יצטרך לשלם לעובדים שלו. יש פה המון סוגיות, גם כלכליות, שאנחנו רוצים להיכנס איתם למסע ומתן, יחד עם נציגי האוצר, אבל בראש ובראשונה להכניס היגיון בהחלטות, שההחלטות יהיו החלטות מקצועיות, שאיפה שצריך לסגור, יסגור ויקבל את הלגיטימציה מאיתנו, אבל איפה שצריך לפתוח, לפתוח, ולהפסיק לגרום לכך לעונש הקולקטיבי, שכרגע ענפים שלמים מתרסקים, ענף האופנה מתרסק, ענף הצעצועים מתרסק, ענפים שלמים לא יהיה להם תקומה, המסעדות שבעצם לא נותנים להם לעשות 20 איש בחוץ, למה אפשר 20 איש בחוץ להתאמן כדורגל ומאמן כדורגל לא יכול לקבל שכר, למה מדריכי טיולים לא יכולים לעבוד, למה מורה דרך, אבל למה הנקודה לקום... אבל הנקודה הזו, עורך הדין כהן, היא נקודה חשובה, מפני שאתה מאיר פה על האיפה ואיפה שיש בתקנות, שהרבה פעמים, איך נאמר את זה בסלנג, זה אפילו לא עושה שכל. למה לא לקחת את זה לעתירה משפטית, למה לא לקחת את זה לבגץ ולדרוש בעצם הסבר לתקנות האלו? ראינו את ישראל עושה את זה עם איסור הטיסה ומקדמת מאוד את החזרה ואת פתיחת נתב"ג.
אז הרמת לי להנחתה, להב הצטרפה לעתירה שעוסקת בנושא של החנויות צעצועים, הצטרפנו כידיד בית משפט, ואנחנו לוקחים את זה גם למקום המשפטי, אבל שים לב, אנחנו כבר שבועיים אחרי העתירה, וקבעו דיון לשבוע הבא. בינתיים הדברים ממשיכים, ובעצם אין סעד מיידי. בית משפט זה נועד לטווח ארוך, לא לטווח המיידי. ולכן, נכון שאנחנו יכולים לעשות אמנם סעד משפטי, אבל זה ייקח זמן, ובינתיים העסקים נופלים והעסקים קורסים. מי שצריך לקחת אחריות זה ממשלת ישראל. אנחנו לא צריכים כל דבר ללכת לבית משפט. יש להם שרים, הם צריכים לקחת אחריות, צריכים להבין שמדובר פה במשפחות וילדים. כל מה שאנחנו אומרים, תכניסו היגיון בהחלטות, ואז תקבלו את אמון הציבור בחזרה. כל עוד לא יהיה היגיון בהחלטות, שאנשים יראו חופי ים מלאים, ויראו בסופו של דבר את הסופרים, יראו חנויות פארם, וקוסמטיקאית שעובדת אחד על אחד לא תוכל לקיים את העבודה שלה, וספר שעובד אחד על אחד לא יכול לעבוד. עורך הדין כהן, מילת סיום, ההפגנה מחר, חמישי בערב, כיכר רבין, 20:00, מה צפוי להיות שם? צפוי להיות, סוף כל סוף, אנחנו חוזרים עם משהו, עם מסר אחד וקליט, די לגזרות, ממשלת ישראל, די לגזרות, אנחנו קוראים לכם לקחת אחריות, לשבת איתנו יחד במסע ומתן, להגיע למצב שיש פרויקטור כלכלי, כדי שנוכל לנהל את כל האירוע הזה ביחד. אנחנו הפתרון, אנחנו לא הבעיה. עורך הדין רועי כהן, נשיא להב, תודה רבה לך אדוני. תודה רבה לכם. ילדי הגנים והמעונות חזרו בתחילת השבוע למסגרות החינוכיות, צעד ראשון במתווה החזרה מהסגר השני, והתנאה המחודשת של הכלכלה, מי שאחראית על כ-200 מעונות יום בכל רחבי הארץ, בהם מתחנכים כ-16,000 ילדים, יושבת ראש נעמת חגית פאר, שלום גברתי. שלום לך רועי. חגית, איך החל השבוע הזה? זה היה מאוד מאתגר ובסד זמנים, איך נאמר, כמעט בלתי אפשרי. איך את מסכמת את זה בינתיים? חייבת להגיד לך שזה היה כנגד כל הסיכויים. התרענו, ביקשנו, כתבנו, דיברנו, הסברנו בכל דרך שהיא שאנחנו חייבים ימי הערכות. לא נעשתה כאן שום הפקת לקחים מהסגר הראשון. ההנחיות התקבלו במוצ"ש בשעה 22:00. למזלי הגדול, יש לי צוות מאוד מאוד מנוסה ומקצועי, והצלחנו תוך יום אחד לפתוח את כל המעונות בארץ ולתת להורים לצאת סוף סוף לעבודה, לשחרר את המשק. להגיד לך שזה בסדר? כל ההתנהלות? לא. ברור לחלוטין שהמשק הישראלי והכלכלה הישראלית, שום דבר לא יחזור פה לעבודה תקינה לפני שילדי הגיל הרך, גנים, מעונות וגם הכיתות הנמוכות בבתי הספר היסודי, עד שהם לא יחזרו. ראינו השבוע את ראש עיריית רמת גן, קרמל שאמה הכהן, מחכה יום אחד ומעביר את הגננות בדיקות ומאתר קורונה. האם זה היה נכון לעשות את זה אולי קצת יותר מאוחר, אבל להעביר את כל מערך ההוראה, את כל הגננות, את כל מי שאחראית במעונות, גם בדיקות מקדימות, ובעצם לייצר פה איזה מודל חדש לפעילות תקינה? קודם כל היה נכון לשבת, לשמוע את השטח, לשבת עם הגורמים המקצועיים, שמשרד הבריאות יישב עם הגורמים המקצועיים, וישאל איך מתפעלים בשטח, מה קורה? מה קורה בשטח? יש לנו עובדות בסיכון, אין לנו תשובות. יש לנו עובדות שיש להם ילדים קטנים במערכת החינוך שלא יכולות להשאיר את הילדים בבית ולבוא לעבוד. יש לנו עובדות שגרות ביישובים אדומים וצריכות לעבוד ביישובים ירוקים, וגם לזה אין תשובות. וכן, גם מערך הבריאות והבדיקות. המליצו לעובדות לצאת לבדיקות. זו הייתה המלצה בלבד, היא יצאה כמובן מאוחר מדי, בלי להתאים את זה ללוז, בלי להתאים את זה להנחיות של לפתוח את המעונות. ותשמע, להורים אין סבלנות לחכות אפילו עוד יום אחד, ואני יכולה להבין את זה. הם רוצים להתפרנס, הם כבר יושבים בבית כל כך הרבה זמן, הם רוצים לצאת לעבודה, הם רוצים פתרונות, והם רוצים לשים את הילדים במקום בטוח. אז כן, בהחלט היה צריך להתארגן, ותשמע, אני לא אשת רפואה. אם תשאל אותי, היה צריך לעשות את הבדיקות, בהחלט, הרבה לפני. הרי ידענו שיום אחד ייגמר הסגר הזה, ידענו שיום אחד נחזור לעבודה.
אז כן, אפשר היה לעשות את זה, עם קצת חשיבה, עם קצת יצירתיות, וכמובן עם קשר עם השטח. מה גם שאנחנו רואים שהבדיקות נעשות זולות יותר, והן מהירות הרבה יותר, ואפשר בהחלט לראות את הקשר בין השקעה יחסית מצומצמת, ובין תועלת אדירה בזה שאתה יודע שכל אנשי החינוך, ואם נדייק את זה, נשות החינוך, הן בריאות, ולא יהיה את המצב הזה שמכניסים מעון או גן שלם לבידוד, שוב. בהחלט מסכימה, אל תשכח גם שחלק מה... שיש תינוקות ופעוטות שכן חלו, יש כאלה שהם מגיעים ואין שום תסמינים, ואז אנחנו לא יודעים עד שמעון שלם נדבק, יש הורים שמגיעים לפעמים עם תסמינים, ואז מדביקים את כל המעון, כלומר, זה לא כל כך פשוט לבודד, וגם הבדיקה היא תקפה לאותו רגע. זה לא אומר שאחרי שבוע הם לא ידבקו. אז אני לא יודעת באיזה מעגלים, וכמובן צריך להישמר ולעבוד לפי הנחיות כדי לשמור על הבריאות, גם של הפעוטות וגם של הצוותים. אבל זה קשה מאוד, זה קשה מאוד לעקוב אחרי זה. גם אם עשו את זה ברמת גן, באותו רגע זה היה בסדר, לא יודעת מה יקרה עוד שבוע. חגית פאר, יושבת ראש נעמת, אני לא יכול שלא לשאול אותך על הדיון השבוע בכנסת כאן, על הנושא של אלימות כלכלית בין בני זוג. אני חושב שרבים נתקפו הלם כשהם שמעו כמה מההתבטאויות של חברי הכנסת, שפשוט לא הצליחו להבין מה זה בכלל, למה עוסקים בזה, ואם אישה לוקחת את הכסף לקניות של בגדים, איך זה קשור לכדורגל שהבעל רוצה לראות בשבת. כשהבטת על הדברים האלה, הבנת את הפער האדיר בין בית המחוקקים למה שאת פוגשת בשטח? איזה פער, איזה עצוב זה. ועוד יום לפני כן נרצחו פה שתי נשים, כל כך מזעזע, ואז הדיון הזה, ואז באמת מבינים עד כמה יש נתק, עד כמה שלא מכירים את הנושא הזה, עד כמה שהנושא הזה לא נמצא על סדר היום של ממשלת ישראל, ובאמת זה מזעזע, התבטאויות כל כך קשות, אלימות כלכלית היא קשה מאוד, לא תמיד רואים סימנים, לא כל אלימות שהיא לא פיזית, היא אלימות שאסור להתייחס אליה, אלא להפך, זו שליטה מרבית של בן הזוג. עכשיו אנחנו רגילים בדרך כלל לשמוע את ההתבטאויות האלה ממפלגות, נקרא לזה מסוימות בבית, פה זה מגיע מלב מפלגת השלטון החילונית. אני לא מתייחסת פה לפוליטיקה, אני באמת מתייחסת לאנשים, מה קורה פה? מה קורה לנו בחברה? אני לא מתייחסת כרגע למפלגות, זה באמת לא אכפת לי מאיזה מפלגה זה מגיע, אכפת לי שזה מגיע. אכפת לי שיש כאלה התבטאויות קשות כלפי נשים, איזה חושך, באמת, על התא. והערב יש הפגנות זעם בכל הארץ, אני מבקשת לנצל את ההזדמנות הזו, לקרוא לנשים ולגברים להגיע בכל עיר יש הפגנה היום בשמונה בערב, הפגנות זעם, להגיע, להביע את הקול של הנשים שנרצחות, של נשים שסובלות מאלימות קשה מאוד, ואלימות כלכלית זה אחת מהאלימויות הכי קשות שיש, זו שליטה כלכלית, אישה לא יכולה לזוז בלי לבקש אישור מבעלה על כל קנייה, על כל צעד, אפילו לקנות אוכל, היא צריכה להתנהג יפה כדי לקבל את הכסף הזה, וזה כל כך, אתה יודע, הגבול כל כך דק. שאלו אותי אתמול, הרי מה, אישה, אז מה, יש גברים שמנהלים את כלכלת הבית, אז מה, אנחנו מתערבים בין אישה לגבר? בו האלימות כלכלית היא ברורה, הגבולות הם ברורים, וידוע בדיוק מתי כן. גבר שולט, מתי הוא אובססיבי ומתי הוא מבודד את האישה, והיא תלויה בו לחלוטין. חגית פאר, יושבת ראש נעמה, תודה רבה לך גברתי, תודה. תודה רבה. בית המשפט העליון סודק השבוע את המודל העסקי של חצרות הרבנים והמקובלים בישראל, קובע שכספים ונכסים שמקבלים מקובלים ורבנים יחויבו במס. שופטי העליון דחו את הערעור של הרב יקותיאל אבוחצירא, קבעו שישלם כ5 מיליון שקלים לרשות המיסים עבור הכנסות החצר מתרומות ענק במשך שנים. האם בכך מסתיימת החגיגה? את זה בדיוק אנחנו רוצים לברר עם עורך הדין בועז פיינברג. שלום לך. שלום, שלום. אז מה? מה שהיה הוא לא מה שיהיה, ומעכשיו התעשייה הזו שאנחנו מכירים אותה עשרות שנים בחצרות, מעכשיו דעו לכם, הכל מחויב במס? אז זאת שאלה טובה עם הכל,
אבל אין ספק שזה משנה סדרי עולם מבחינת מה שהיה עד עכשיו. אני לא יודע אם זה אומר שעכשיו ימסו את הכל. זה דווקא נורא מעניין לציין שלמרות שהרב, במקרה הזה שניתן בעניינו, הרב אבו חצרה, שהוא באשדוד, הוא לא ניהל שום ספרים, הוא לא הוציא חשבוניות, הוא לא פתח תיק במס הכנסה, ולמרות שמס הכנסה הוכיח בבית המשפט המחוזי, שרוב הכספים שהוא קיבל לא הגיעו למוסדות הציבור שהוא היה מקורב עליהם, לא הגיע לבתי כנסת או לעמותות, לכוללים, שאם הכספים היו מגיעים לשם, אז מס הכנסה אומר, אני מסכים, זה לא חייב במס, זה פטור. אבל הוכח שהכספים כולם, 13.8 מיליון שקלים, נכנסו לכיסו של הרב, והם נכנסו בין אם במישרין, בין אם על ידי כך שמימנו לו נסיעות לחול, ובין אם מימנו לו אפילו במקרים מסוימים רכישות של נדלן, לו ולבני משפחתו. עורך הדין פיינברג, אני מנסה לקחת את זה רגע מגופו של אדם לגופו של עניין, ולהבין האם זו באמת רעידת אדמה. אנחנו יודעים מה היקף התרומות והתמיכות בתוך החצרות הרבניות בישראל. יש אפילו הערכה, מפני שכל מה שאנחנו מבינים פה זה שזה נעשה בהיעדר שקיפות, וחלק מזה, אולי אפילו חלק לא מבוטל, הוא הון שחור. אז שוב, המילה הון שחור, אני לא הייתי נכנס אל המונח הזה, כי שוב, אין פה איזשהו עניין שבאים ואומרים עכשיו על הרבנים האלה, תראו אתם עברייני מס, זה ממש לא המצב. באים ואומרים להם אבל דבר אחר, וזה עמדת רשות המיסים הרשמית משנת 2016, הם הוציאו חוזר מקצועי, ובאו ואמרו לאותם רבנים, תקשיבו, המשחק הזה שבו נותנים לכם כספים לכאורה במתנה, בהתנדבות, מבלי שיש מחירון שרשום על דלתו של הרב, ושקובע למשל כמה יעלה שירות של לבוא להילולה, או כמה תעלה ברכה, אלה דברים שהמס הכנסה אומר, זה לא מעניין אותי, זאת לא הסיבה שבגללה אני לא אמסה אתכם, ולגבי היקפים, תראה, אנחנו מדברים על רב אחד של עיר אחת, שמגיע במשך 5 שנים ל-13.8 מיליון שקל הכנסה, אנחנו יודעים שיש מחלוקת נוספת, גם עם הרב יפרגן עם הרנטגן, שעדיין, למטה הבנתי, עדיין לא הסתיים ומנסים להגיע לשם לפשרה, אני יודע שיש רב נוסף שאיתו מגיעים לפשרה גם כן מבית אבו חצרה, ככה שאנחנו מדברים באמת על היקפים שיכולים להגיע לעשרות, אם לא יותר מזה, מיליוני שקלים, ובאמת נשאלת פה השאלה, מה המדינה מעוניינת לעשות עם אותם רבנים, והיא אומרת, אני סיימתי עם הסיפור הזה שבו אתם מקבלים כספים בגין, אנחנו קוראים לזה שירות, אתם לא רוצים לקרוא לזה שירות, בסדר, אנחנו עדיין טוענים אבל שלהכנסות חייבות במס, כן. ולכן אנחנו רוצים להתחיל למסות אתכם על כך. השאלה המעניינת, האם עכשיו אותם רבנים צריכים יהיו לפתוח תיקים במס הכנסה ולהתחיל להוציא חשבוניות? וזו שאלת מיליון הדולר ואולי הרבה הרבה יותר, רק נכניס הסתייגות שחלק מהדמויות שנראו כאן על המסך, אין להם בהכרח קשר לנאמר. עורך הדין בועז פיינברג, תודה, תודה רבה לך אדוני, תודה. בבקשה. עד כאן, אנחנו מסכמים את המדד לשבוע הזה, מזכירים לכם שכל התוכניות, כל הרעיונות, הכל ממתין לכם בפיד שלנו ביוטיוב, אתם מחפשים רועי קץ או המדד בגוגל, עוד כלכלה, עוד פוליטיקה, גם בשבוע הבא, ניפגש.